אנא חברים, הפעם אנחנו רוצים לדבר איתכם על הצד של היזמים עם דגש על שלוש נקודות בהקמת עסק בתחום הנדל"ן בארצות הברית. כל זה בהתייחסות עיקרית לרנטלים ופליפים, כי זה הצד שאנחנו מכירים הכי טוב בשלב הזה. אז בסרטון היום אנחנו ניגע בשלושה דגישים עיקריים, וזה קבלנים, חברת ניהול ומשקיעים. חברת ניהול וקבלנים כמובן בארצות הברית, והמשקיעים פה בישראל בדרך כלל. אז יונתן, בוא נתחיל, בוא ניגע בדגש הראשון, קבלנים. למה כל כך חשוב ליזמים למצוא את הקבלנים הנכונים עבורם? אוקיי, אז בואו נתחיל אפילו חצי צעד אחורה, שאחד הדברים הכי קשים זה באמת למצוא את כל הצוותים שיהיו לך, צוותים שאתה סומך עליהם, יודע מי הם, יודע מה הניסיון שלהם. וקבלנים וחברת ניהול, זה מה שאמרנו, אלה הדברים החולשות הכי חשובות, וזה גם עמוד התווך של העסק, של יזמים שמתעסקים ברנטלים ופליפים, וגם האמת היא שבהרבה תחומים אחרים. אז בואו נדבר רגע באמת על הקבלנים. קבלן, תמיד אמרו לי את זה, וזה תמיד נכון, דרך אגב, שגם בארצות הברית וגם בארץ, קבלנים זה אותו דבר. אתה צריך לשבת להם על הווריד, אתה צריך להיות עם יד על הדופק כל הזמן, אתה צריך לדעת איך לנהל אותם, אוקיי? יש כאלה שהם בסדר, תמיד יש יוצאים מהכלל, אבל בכללי הם די מפוזרים, ואתה די צריך למקד אותם בפרויקט, די לתת להם גבולות, די לתת להם לפעמים נושא של לוח זמנים מוגדר. וגם אם אתם רוצים אפילו המלצה יותר מזה, זה לקחת קבלן ולהגיד לו, תקשיב, אוקיי, יש לנו פרויקט, אנחנו מגדירים את הפרויקט חצי שנה. אם אתה מסיים אותו בחמישה חודשים, אנחנו נותנים לך בונוס. אוקיי, כי הרבה לא עושים את זה. אנחנו מאוד בגישה של, אתה יודע, עשית את הפרויקט, עמדת יותר מוקדם, מגניב, אתה פונוי לפרויקט אחר. נכון. אמריקאים תיתן להם את הבונוס, זה ייתן להם את המוטיבציה לעשות את זה, ושימו לכם לפעמים איזשהו באפר לדברים האלה. אגב, סתם שאלה, יש פה מקום גם לכנסות, במידה והוא מאחר? כן, הרבה פעמים נהוג בארצות הברית, קודם כל, שאם אתה עושה פליפ, למשל, אז אתה לא מעביר את כל הכסף לקבלן על הפרויקט, אתה מעביר אותו לפי פעימות. אתה מגדיר מה הוא עושה, ומתאריכים, ומתי אתה מעביר לו את הכספים. וצריך להבין שגם עם הכספים האלה אי אפשר לשחק. בוא ניקח את הצד של הקבלנים, אתה לא יכול להגיד לו כמו בארץ, טוב, אני מעכב לך עכשיו בחודש את הכסף, כי אין לנו כרגע את התקציב הזה. צריך להבין שהם משלמים משכורות לפעמים פר שבוע. אתה לא משלם, הם ילכו פשוט למקום אחר, וזה יכול לקרות. אני שוב, תקחו את כל השיחה הזאת, כל הסרטון הזה, בערבון מוגבל, כי תמיד יש הרבה דברים לכל דבר, ויש שני צדדים למטבע גם. אבל אני חושב שבוא ניקח את זה נכון, קבלן, אתם צריכים קבלן שקיבלתם עליו המלצות, שניסיתם איתו, לכו אותו צעד צעד, אל תבטיחו לו דברים שאתם לא יכולים לעמוד בהם. תנסו כן להבין את זאת מערכת יחסים לטווח הרחוק, ואם לא, כן לבנות איזושהי מערכת של מוטיבציה, כמו שאמרנו, לוח זמנים, אוקיי? וכמו שאמרנו, לתת כספים, בונוס אם הוא מסיים לפני, או כנסות אם הוא מסיים אחרי. ככה זה גם לגיטימי. יתרה מזאת, בנושא של קבלנים, כן, לבדוק פרויקטים שלהם, ללכת לראות, שיתנו לכם תמונות, לא רק המלצות, תמונות מה הם עשו, מה הם לא עשו, ויותר מזה, אפילו דוגמאות של דברים שהם לא הצליחו. בוא ניקח, אני דוגמא, בואו... אני חושב שזה הדברים הכי חשובים שיש. יפה, אני חושב שאחד הדברים שפחות מדברים עליהם זה דווקא מה הכשלים שקורים. אז אני אקח את הדוגמאות שלי, מה קרה לי בשטח, שלשמחתי היום אין לי את זה, אבל זה כן קרה לי, שקבלנים ברחו מפרויקט. אתה עושה פרויקט, ואני אקח את זה כדוגמה לפליפ, והקבלן באמצע בורח לך. ואתה אומר, אוקיי, ואתה מחפש אותו. עכשיו, זה מאוד פשוט, אתה אומר, בוא נתבע אותו, לתבוע חבר'ה, גם אם זה בארצות הברית, אם אין לכם את האנשים הנכונים, זה קשה. ושתיים, אין לכם זמן לזה, יש פה כסף שהוא לא שלכם, שמונח על הכף בתוך פרויקט, וצריך להתייחס לכסף הזה בכובד ראש. נכון. אוקיי? דבר שני, קבלנים יכולים גם לגנוב לכם כסף, ייתנו לכם כסף, לגנוב, זאת גם אופציה, אבל זה משהו שהוא פחות שכיח, בטח אם זה קבלן שאתם עובדים איתו. וכן, זה מערכת יחסים לטווח הרחוק. ועוד כאלה שקיבלתם גם עליו המלצות. נכון. קבלנים יתרה מזאת יכולים לטעות בהערכות שלהם. זה לא פחות חשוב. אז גם פה צריך בחוזה לרשום את זה, להגדיר איזושהי תחום של חריגה, ומעבר לזה, מי לוקח את האחריות על החריגה הזאת. כן. אוקיי? וזה גם דבר מאוד מאוד חשוב, כי בסוף דבר אתה נמצא בפליפ, אתה מעריך 50,000 דולר שיפוץ, ופתאום השיפוץ מגיע ל-100,000 דולר, מישהו צריך להביא את הכסף הזה. אוקיי? בסוף מה קורה עם המשקיעים? כסף מרוויחים, לא מרוויחים, גם כיזם אתה צריך לתת את הדין וחשבון לנושא הזה. עוד דבר חשוב בנושא של קבלנים, זה נושא של איזה חומרים הם משתמשים. ברור. בתוך הפרויקט, לפעמים, אם זה בפליפ, החומרים הם שונים מרנטלים. ברנטל אתה תשתמש בדרך כלל בחומרים זולים יותר, אוקיי? בשביל סוחרים שקל לך להחליף אותם, החומר הוא זול יותר. בפליפ אתה תשים דברים יקרים יותר בשביל להרים את ערך הבית ושתוכל למכור את הבית בסכום אפילו מעל מחיר השוק. נכון. בסדר? בנושא של רנטלים באמת, הנקודה היא שאנחנו מכינים את הבית לדייר שנכנס, לא קונה את הבית לעצמו, הוא רק צריך שהבית יהיה livable, שאפשר יהיה לגור בו.
ברגע שבאמת מגיעים לנקודה הזאת של פליפ, אז אתה רוצה שהבית יראה טיפ-טופ, שהוא לא יהיה, שהוא יהיה טרן-קי, כמו שאומרים. אתה נכנס, אתה לא צריך לשנות כלום, ואתה יכול לקנות עכשיו את הבית הזה, וזהו, לא צריך עוד שיפוצים. אוקיי, אז מה באמת עוד דגש שאנחנו עושים בדבר כזה? אתה אומר לקבלן, אוקיי, עשית שיפוץ, בוא תיתן אחריות על השיפוץ שלך. נכון. זה יפה, הגדרה יפה, זה מאוד חשוב, גם את זה קשה מאוד לאכוף. אוקיי, גם פה נתקלתי בפרויקטים שקבלן בא ואומר לך, תקשיב, נותן לך אחריות, ושאתה מגיע לפיידיי, ואתה אומר לו, תקשיב, יש פה בעיה שקשורה לשיפוץ שלך, נטו לשיפוץ שלך, לא עשית עבודה נכונה. קרה לי מקרה, שקבלן אמר לי, כן, נכון, אתה צודק, אבל לא לוקח על זה אחריות. אמיתי לחלוטין, ופשוט הכסף יצא מהכיס שלי, אוקיי, בשביל לתקן את הבעיה הזאת, וזה היה מחדל של הקבלן, אבל שוב, אתה יכול לבוא להתעסק בזה, אבל אני בעד, כן, חבר'ה, בוא נפתור את זה, ונמשיך אחרי זה להתעסק מול הקבלן ומול התביעות המשפטיות, ולא שהמשקיע שלכם יקבל איזה שהיא, כן, זה גם השם שלכם נפגע בשום קשר. נכון. וזה קרה לי, וזה משהו שהוא מאוד מאוד לא נעים כיזם, דרך אגב, אתה לא ישן בלילה, וזה פשוט לא כיף. אוקיי, חשוב גם לתת את הדגש על הנושא הזה. כן, גם חשוב, אם יש לכם מישהו בצד השני, שיהיה לכם מפקח על הפרויקט, והמפקח הזה שיהיה בתשלום, לא שיגיד, אוקיי, יש לנו מערכת יחסים שיעשה טובות. חבר'ה, אנשים צריכים לקבל כסף על העבודה שלהם. לא מקבלים כסף, העבודה לא תתנהל כמו שצריך. וחשוב שהוא יהיה אינספקטור באמת חיצוני, כמו שיונתן אמר, שיהיה חיצוני, לא קשור לקבלן, לא מכיר אותו גם, שווה ככה לעשות את זה. נכון. אז אלה באמת הדברים החשובים בכל הנושא של קבלנים, גם בארץ וגם בארצות הברית. אבל אנחנו מדברים כרגע על ארצות הברית בעיקר, וזה מאוד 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 חשוב שתיתנו לזה את הדגש. אנחנו נותנים את הדגש הזה, זה עדיין סוג של צריכים לקפוץ למים ולעשות את זה. רק שימו לכם את זה ב-state of mind, שיהיו בעיות, יהיו קשיים. הרעיון זה גם איך להתמודד עם הקשיים האלה בצד של הקבלנים. אז זה הנושא של קבלנים. של קבלנים. על קצה המזלג.